בוא נתקדם מהאש לי בג'וש. תשמע, יש משהו מאוד אוריינטלי בביצוע המקורי של סטינג, אבל זה ממש היה האינגלישמן במימונה. אחלה ביצוע. אביב, למה לא לחצת על המיי וולס? קודם כל, השיר יפה, ומשהו בך, בג'וש, לי טיפה מדי מלוקק. אתה נורא, נורא נקי, אתה נורא מלוקק, אתה נורא מנסה להיות נחמד, שעליי, הטעם שלי אישי בלבד, זה פחות עובד. וגם שיר באנגלית, המבטא, כאילו, מבטא באנגלית, רבק. מישהו היה איתך בזה, במבטא, עזור לך? הקסטל, מה אני איתך? הקסטל? לא, עברתי על זה עם עצמי, בבית, אתה יודע. זה לא טוב. הייתי עיר על זה, ועברתי על זה. אני זמר שלי לא הייתי מעולם מעביר עם קוט אנגלית, כזה, כאילו, לשיר שלי באנגלית. זה גם לא יפה כלפיו גם בעיניי. כמבצע, מבטא באנגלית, לא פחות ממושלם, ב-The Voice. זה אצלי לא עובר אישית, אצלי. אבל זה טעם שלי אישית. שרית, מה את רוצה להגיד לאביב? אני יכולה להבין את אביב בקטע של האנגלית. אוקיי. למרות שבא... אם להודות באמת, אני בהתחלה לא כל כך רציתי שג'וש ישיר את השיר הזה, אבל הוא מאוד מאוד אהב את השיר, אז אמרתי היום אני זורמת איתו. סבבה. בסך הכל זה היה בסדר גמור. רגע, את חושבת שזאת הייתה טעות בבחירת השיר הזה? לא. שרית, יש לי שאלה. את מכירה את שלומי מאוד טוב, נכון? נכון. יש לכם מין קשר כמעט טלפתי. מה את חושבת ששלומי חשב על הביצוע? שלומי, תסתכל עליי. שלומי, מה חשב? הוא יגיד לי, שריקה, אחותי, מה אני אגיד לך? ג'וש שר טוב מאוד, הוא שר ככה קצת טורקיות וקצת ערביות. זה שילוב כזה שמזכיר אותי, ו... אני דווקא אוהב אותו. דווקא אני מאמר ששלומי פחות אהב. אני רוצה להגיד משהו קשה, ותסלחו לי... אני אשמח, לא יש לך... תסלחו לי אם אני פוגע בכם. הכל בסדר. אני מאוד מבואס ממה ששרית ואביב חושבים מבחינת השפה. אני שמעתי את ריקו מסיאס שר, הוא עושה שלום במרומה, וכולם בוכים מהתרגשות. ג'וש, אתה זמר גדול. תודה, שלומי, תודה, אני אוהב אותך. מעבר למבטא, אוקיי, מבטא או לא, אני חושב שכאילו, אחד הדברים שאתה באמת צריך לקחת, ואני אחדד אותך את זה, זה יש סוג של דרמה שאם אתה עובר אותה, ואתה מקצין את האובר דרמטיות, זה נהיה מאוד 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 מלוקק, ומשם אתה חייב להיזהר, אתה בקלות מדי הולך לתיאטרליות, והיא לא תמיד מתאימה לכולם. זה לא אותנטי. זה אותנטי כמו... אבל שרת, את לנה דלרי. אריק איינשטיין וסלקום, זה לא הולך ביחד. זה לא אותנטי. לא, אני אומר, הוא דווקא שר. שרת את לנה דלרי, בורן טו די, אני זוכר את הביצוע. האמת, והצטערתי על זה אחרי זה מוות.
כי זה נשבע לכם, כי זה הורגש, לא מגיע מהקרביים שלי. אז אתה מדבר פה על המבטח? אומן מבצע ב-The Voice, שעושה שיר באנגלית, כמו תמר וכאלה, חייב עם מבטא פגז. אם לא, שלא יעשה את זה בעיניי. סבבה. בעיניי. טוב, עם מבטא טורקי, ספרדי או באנגלית. כן קיבלת פה מחמאות על הביצוע שלך ועל השירה שלך, ובצדק. אז זה מאחוריך. מי שתחליט בסופו של דבר, זה מי שיושבת כאן בכיסא, שרית חדד, אנחנו ניפגש בשלב ההכרעות. שלב זה תודה רבה, ג'וש. תודה. שלום לכם, גולשי The Voice ביוטיוב. אם אתם רוצים לצפות בקטעי וידאו נוספים, לחצו כאן וירשמו לערוץ שלנו.